אנחנו נתקדם בהלכות החשובות של ריבית. היום ניכנס לנושא חדש, מעניין, מחודש, שנושא כזה שמענו רק בריבית. הנושא קוראים לזה ריבית דברים. ריבית של דיבורים. זה אומר שהולך לווה ונותן למלווה שלו קומפלימנטים, מחמאות, תודה רבה, ברכות, קילוסים, חניפות. אומרת התורה או חכמים, מה זה הדבר הזה שאתה נותן לו תוספות? גם זה נושא של ריבית. ונתחיל את מה שאומרת הגמרא. אומרת הגמרא, תניה רב שמעון בר יוחאי אומר, רב שמעון בר יוחאי הידוע ממירון אומר, שכתוב בתורה, נשך כל דבר אשר ישך. מה זה כל דבר? שאפילו דיבורים דבר, זה גם נשך ותרביס, ואסור ללווה, לתת למלווה, גם לו תוספת של דיבורים. ומפה יצאנו חידוש חדש שלא משאנו בכל התורה כזה דבר. איפה מצאנו? בדיבורים. אנחנו יודעים כל חושם בנוי במעשים, קניינים, הוא לקח, הוא לא נתם, כדומה. מה זה דיבר? כן דיבר, לא דיבר. איפה זה נוגע? המקום היחיד בתורה שראינו שהדיבורים הוא נושא, זה בהלכות של לשון הרע. נכון? יש דמיון גדול בין הלכות לשון הרע להלכות של ריבית. בשתיהם אנחנו מוצאים את הנושא של אבק ריבית, אבק לשון הרע. שתיהם בנויים ממש על אותו רעיון של אחדות עם ישראל. לשון הרע כל אחד מבין שכל הרעיון של לשון הרע, אחדות עם ישראל. אל תדבר על החבר, צריך שיהיה אחדות בין עם ישראל. ומה זה ריבית? ממש אותו רעיון. אתה מלווה ליהודי כי אתה עוזר לו, לא כי אתה מרוויח עליו או לוקח ממנו או נושך אותו. לנוחי תשיך, לגוי מותר לך לקחת ריבית. זה מצווה לקחת ריבית. מה זה אתה מלווה חינם לגוי, אומר הרמב״ם? זה אסור. לא יסחנם. מה אתה נותן מתנות חינם לגוי? זה גוי. הוא לא בתוך אחדות עם ישראל. אל תכניס אותו חד וחלילה בפנים. אבל לאחיך לא תשיך, ליהודי הסיבה שאתה מלווה לו, זה כדי לקיים מצוות השם, לקיים מצוות הלווה. ולכן, רק בריבית, בא חכמים בתורה, ואומרת שגם תוספת של דיבורים, אתה אסור לך לתת. אמנם ישנו מחלוקת עם כל הנושא של ריבית דברים, זה אסור מהתורה, או זה אסור מדרבנן, אבל כמובן, אנחנו ברוך השם מקפידים על דרבנן, כמו דורייתא, אז לענייננו, אנחנו נתקדם. טוב, אז אנחנו יודעים שאסור לתת לשני דיבורים ומחמאות, אז מה כן? אחד נותן לשני הלוואה של 10,000 שקלים, מה יגיד לו? אז אמנם ישנו מה שרב שלמה זלמן אורבך בא וחידש, שלהגיד תודה רבה וכל מיני קומפלימנטים כאלו, זה כן מותר, כי זה מינימום של אנושות והכרת הטוב. וזה לא ריבית. אבל למעשה, רב שלמה זלמן אורבך זיכרונו לברכה חזר מהפסק שלו בסוף ימיו וגם כתב את זה. בעיקר הסיבה על פי דברי הרמב״ם והשיח הנחוריו, שמגיעים ואומרים שגם חניפה וקילוסים ותודה וכדומה וברכות, זה גם אסור. טוב, אז למעשה, אז מה כן? אחד אומר מה? קיבלתי 10,000 שקל, מה אני? אתחיל לקלל אותו? מה אני אעשה? אז הלכה הראשונה, יש מה שקוראים לזה שגרת לשון. שגרת לשון פירוש שפת דיבור של בן אדם. כל בן אדם יש לו שפת דיבור, איך הוא מדבר? אחד מקודם נתן השני פה כיסא, הוא אמר לו תודה או לא? הוא לא זוכר. יכול להיות שכן, אותו תודה מותר לו להגיד גם בעלווה, כי זה שפת הדיבור, זה לא הוא רצה להגיד משהו. ולכן, כל אחד, לפי המבייש והמתבייש, כל אחד כפי הרמה שלו, יש בן אדם שיש לו שפת דיבור עשירה, הוא מפרגן לכל בן אדם ואומר לכל אחד מחמאה וקומפלימנטים, אז גם כשיש לנו הלווה, מותר להגיד, כי זה לא קשור, כי היה הלווה, גם בלי הלווה הוא אומר את זה. אבל יש בן אדם שלהגיד מילה טובה לשני, הוא לעולם לא יגיד. עכשיו קיבל הלווה, נפתח לו הפה והלב, זה ודאי ריבית. ולכן לצורך הדוגמה, הבן שלך, אתה מבקש ממנו, הולך לשכן, אתה לווה, תלווה ממנו בקבוק שמן. הוא דופק בדלת אצל השכן, שלום, אפשר ללוות בקבוק שמן? השכן אומר לו, לא, אין לנו. אומר לו, תודה רבה, שבוע טוב, לילה טוב. יפה. הוא מגיע לדלת של השכן השני, אומר, אפשר ללוות בקבוק שמן? אומרים, כן, מביאים לו בקבוק שמן. האם מותר לו להגיד, כל טוב, שבוע טוב, שלום ולילה טוב, או שזה ריבית דברים וברכות, מה זה הדבר? מותר? אנחנו רואים גם בשכן הראשון, הוא אמר את זה גם כשאין הלווה, זה שפת הדיבור שלו. לעומת זאת, יש ילד, מגיע לשכן הראשון, אפשר ללוות בקבוק שמן, אומרים לו לא, הוא כבר נמצא בדלת של השכן השני, הוא שכח שהוא ביקש משהו מדלת הראשונה. בדלת השני, אפשר ללוות בקבוק שמן, כן, ונותנים לו בקבוק שמן הלווה. האם מותר להגיד, תודה רבה, שבוע טוב, אני מאוד מודה לכם וכדומה? לא, כי אנחנו רואים שהוא לא אומר את זה, זה לא שפת הדיבור שלו. רק כשמלווים לו, הוא אומר את זה, אז ודאי זה ריבית דברים. ולכן אין יותר.
טוב, אז אנחנו יודעים, היתר ראשון, קוראים לזה שגרת לשון, מה שהיית רגיל לתת במילא, גם כשישנו הלוואה, מותר להמשיך ולתת. לשאלות בהלכות ריבית, מהשעה 8 בבוקר עד השעה 1 בלילה, בקו ישיר 02-501-5920.